דולפין, אוקיי, קיבלתי. 3 של דולפין מקודקוד ברקת, אין לך הרבה זמן. רד על הבית עם כל מה שיש לך ורק אחר כך תיכנס. הכניסה עם רימונים. לך על בטוח, האם רות? האם רות עבור? קודקוד ברקת, כאן 3 של דולפין, יש בעיה, יש בבית אזרחים עבור. 3, האם אמרת בעיה? דולפין המתן. 3 של דולפין, האם אתה מסוגל לבצע? כאן 3 של דולפין, חיובי עבור. 3, יפה. אם יש בעיה, אתה בשטח, אתה תפתור. הנחייתי אליך, לך על בטוח. שאף אחד מכוחותינו לא ייפגע. האם רות? האם קיבלת? קיבלתי עבור. בהצלחה סוף. גדי, השמש יורדת, חייבים לפרוץ לפני החושך. בסדר, בסדר. יש שם אזרחים, אני בטוח. מה יש לחשוב בכלל? צריך להיכנס ולכסח אותם, את הנבלות האלה. מה? הם מסתירים שם את האבו נביל הזה. סתום את הפה, אפי. מה אתה רוצה שהם יעשו? אתה חושב שיש להם ברירה? זה לא משנה. אפי צודק, צריך לכסח אותם. אוקיי. חנוך. כן, גדי. אתה מוכן? אני מוכן, גדי. ג'ורג'י, אתה יכול להשחיל אחד מכאן דרך החלון, נכון? רק תגיד. אוקיי. אתה חייב להחליט עכשיו, או שאנחנו נכנסים או שאבו נביל מנצל את החושך ובורח לנו עוד פעם בין האצבעות. אפי. קרא להם עוד פעם. كل الناس جالسين بالبيت تعالوا برا גדי, אין ברירה, אם הוא בורח הפעם אנחנו לא תופסים אותו יותר. אוקיי. יש ברירה. חפו עליי. חפו! אל תלך! גדי!